מספר 4, מבין כל המספרים החיוביים x ו-y, המקיימים x בריבוע כפול y בריבוע שווה 4, מצא את שני המספרים שעבורם הסכום x ועוד y הוא מינימלי. אז קודם כל אנחנו צריכים למצוא את פונקציית המטרה. יש לנו שתי משתנים, x ו-y. אנחנו מחפשים ביטוי שמייצג את x ועוד y. אנחנו חייבים לעבוד רק עם משתנה אחד, רק עם x, תמיד, בכל שאלה עם בעיות דרך קיצון, תמיד נעבוד אך ורק עם x. מהמשוואה הזאת נוכל לחלץ את y, בעצם לבטא את y על ידי x. אנחנו נוכל להגיד ש-y שווה ל-4 לחלק ל-x בריבוע. עכשיו אנחנו צריכים לבנות משוואה של x ועוד y, וזאת תהיה פונקציית המטרה. כי אם אתם מתלבטים מה תהיה פונקציית המטרה, תמיד תשאלו את עצמכם, מה צריך להיות מינימלי או מקסימלי? במקרה הזה, x ועוד y. אז זאת פונקציית המטרה. זאת אומרת, פונקציית המטרה זה x ועוד y. את ה-y ביטנו על ידי x. זאת פונקציית המטרה. תמיד היא משתנה 1x. עכשיו, כדי למצוא נקודת קיצון, נקודת מינימום או מקסימום, גוזרים את הפונקציה, משווים את הנגזרת ל-0, ואז מוצאים את ה-x של נקודת הקיצון. אנחנו נהפוך את כדי שיהיה לנו קל יותר לגזור, 4 לחלק ל-x בריבוע, זה כאילו שהיה כתוב, אנחנו נכתוב את הפונקציה הזאת בצורה קצת יותר סימפטית, x ועוד 4, כפול x בחזקת מינוס 2. x בחזקת מינוס 2, בואו נרשום את זה פה רגע למעלה, x בחזקת מינוס 2 זה שווה ל-1 חלקי x בריבוע. עכשיו יהיה לנו יותר קל לגזור את זה. נגזרת, זה הנגזרת של הביטוי הראשון 1, אנחנו מעבירים את המינוס 2 קדימה, אז זה מינוס 2 כפול 4 מינוס 8 כפול x בחזקת מינוס 2 מינוס 1. כלומר הנגזרת 1 מינוס. ועכשיו את זה אנחנו משווים ל-0.